אמרו לו, אומר, היה אחד יותר חכם שאמרתי, אני לא יודע אם אני קיים, אבל אני יודע שמשהו קיים. והיה אחד עוד יותר חכם שאמר, גם את זה אני לא יודע. אמרו לו, מה אתה יודע? מה? לא יודע. עכשיו, אז הוא לא יודע שום דבר. אז לא היה לו שאלה, איך אני אחזור הביתה? לא יודע. זה טוב? לא יודע. זה מה? לא יודע. מה את חושבת? לא יודע. בעד? לא יודע. מה את רוצה? לא יודע. מה שאתה לא יודע? כמו שהעץ לא יודע לאן לגדול, אין לי מושג. אמרנו לא יודע, זה לא יודע, סגור. לא מכיל כמו ש... לא, אני חושב, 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 אתה רואה אותו לא יודע, הוא הכי לא יודע, והוא יודע שזה כולם. לא, אני צודקת. אני אסביר, אני הבנתי, אולי אתה לא הבנת אותה. מה אמרת? אתם לא הבנתם אותי, נכון? אולי אתה לא הבנת אותה. יפה, בוא נסביר. הנושא פשוט. אני שואל אותך, איפה אתה גר? פה. אתה יודע את זה? כן. מי אתה? יודע. הכל יודע. מה אתה רוצה אוכל? יודע, יודע. אבל בתוכך, כמו שדיברנו קודם, אתה יכול לסבול, אבל בתוכך אתה רוצה את זה, כאילו יש לך את ההיפוך, נכון? אתה סובל מזה שאתה לא רוצה, אבל אתה רוצה את זה שאתה סובל, נכון? עכשיו, אותו דבר. אני יודע שזה שולחן, אני יודע שזה כיסא, אני יודע שזה אני, יודע, יודע מלא דברים, אבל אני לא באמת יודע שום דבר. כאילו, יש בתוכך מקום שאתה לא יודע שום דבר. זהו, למי אתה מזדהה? כאילו, הראש יודע, כשהוא יודע... השכל, לא? אבל מי אתה? אתה הראש? כשאתה לא יודע, כשאתה לא יודע, לא אכפת לך גם זה. מי מזדהה? את מזדהה. לא יודע. לא יודע שום דבר בשום נושא. הכי פשוט. זה כשהוא אומר, נראה לי כך, כשאתה אומר לא יודע, כאילו מקום שלא יודע, זה לא שהוא אומר, אני לא יודע. לא שהוא לא יודע. אומר לך את האמת, לא יודע. אומר לך, לא יודע. מה לא יודע, אתה אוהב את השכחה? אני מסביר לך עוד פעם. יש. שאלה, מה אתה יודע? אני מסביר לך. אני יודע שזה אני וזה אתה. אני יודע שאני רוצה לראות אותך רק עוד 5 דקות. סתם. אני יודע. אבל בתוך תוכי אני לא באמת יודע, כולנו צריך לראות אותך עוד 10 שעות. כולנו לא צריך לראות אותך גם דוד, יש שתי פרספקטיבות, אני יודע שזה מה שאני רוצה, אני אבל לא באמת יודע אם זה טוב או לא טוב. אני יודע שזה טוב עבורי כי אני רוצה את זה, אבל לא באמת יודע אם מה שאני רוצה אם זה טוב או לא טוב. יש עוד 2 היפוכים. אני גם יודע שאני רוצה לחיות הרבה שנים, ואני גם יודע שיכול להיות שאני צריך לקפוץ מהגב ליום. אני לא באמת יודע אם מה שאני יודע... אני אתה עושה יורה על הדברים. בדיוק, אני גם אומר את... אני אומר את האמת. האמת היא שאני כרגע רוצה את זה. אבל האמת היא שאין לי מושג אם אני רוצה את זה. שניהם נכונים. תבין, יש את 2 פרספקטיבות. ומה הכי אמיתי? הכי אמיתי זה שאתה לא יודע. עכשיו, יש כאלה שיודעים, יש כאלה שיודעים שהם לא יודעים, ויש כאלה שלא יודעים. יש כאלה שיודעים. מלא דברים. יש כאלה שהם כל כך חכמים שהם יודעים שהם לא יודעים. יש כאלה שהם לא יודעים. זה, לא יודעים. תבנת עכשיו, זה הקטע של להיות אמיתי. להיות אמיתי פירושו להגיד את האמת. האמת היא שאני לא רוצה את זה. אבל האמת האמיתית, שאין לי מושג בכלל מה אני רוצה, לא יודע אפילו אם אני רוצה, לא יודע אפילו אם אני קם, לא יודע שום דבר. איך אתה מגיע לזה שאני לא יודע אם אני רוצה או לא? אם אני רוצה את התאמר הזה, עכשיו איך אני מגיע לזה? קודם כל נתחיל מזה, שתגידי את מה שאת יודעת. את יודעת שאת רוצה את זה? תגידי שנייה. תגידי, אל תגידי, אני לא רוצה כי אין לך פתרון, לדוגמה. אל תגידי, לא, אין לי פתרון, להגיד שאני רוצה. התחלת לשקר, אוי ואוי. את רוצה, תגידי רוצה. לא רוצה, תגידי לא רוצה. מה אני רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה, אני אומרת רוצה. לא רוצה, אומרת לא רוצה. לא אכפת לי אם יש פתרון, אין פתרון, זה טוב, זה לא, לא מנדים. מה האמת? האמת היא שאני רוצה, רוצה, האמת היא לא רוצה, לא רוצה. עכשיו עברנו פנימה. רגע, אני באמת רוצה את זה? כן, רוצה את זה. למה אני רוצה את זה? וואלה, לא יודעת אם אני רוצה את זה בכלל. הבנת? זה מביא אותך החוצה ללא יודעת אם אני רוצה. כשאת שואלת למה אני רוצה, זה בעצם להגיד, הבטוחה שאת רוצה. בעצם עברת ללא יודעת אם אני רוצה. אבל כשאתה אומר לך, אני אולי לא רוצה משהו נגיד, אבל אני, למה אני לא רוצה את זה? אבל אני חושב שוב מיני שאלות, אתה פשוט עצמך למה אתה לא רוצה את זה. שאלה, עוד שאלה, מגמר. לא נגמר. ייגמר בסוף. ייגמר בסוף. אני חושב שכן. אולי, אתה מקווה שכן. אני לא בטוח. סבא, תבדוק.
מה הבנת? זה עניין של כנות, זה הדבר הכי לא הגיוני, אבל אני מסביר לזה עניין של כנות. אם בן אדם אמיתי עם עצמו עד הסוף, הוא לא יודע כלום. כי אם אתה ממש אמיתי, אז כל דבר אתה אומר, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, זה לא יודע שום דבר. נורא קשה. אני חושב נורא קל. אם אתה הולך עד הסוף, כן, אם אתה לא הולך עד הסוף קשה, אני יודע. כי אתה גם יודע שאתה זה, ואתה גם לא יודע אם אתה רוצה את זה, ואתה גם כן יודע, ואתה גם לא יודע, ואתה גם לא יודע, ואתה גם כן יודע. מצד אחד. מצד שני, בזכות זה אתה חי שם. כי אם אתה כל דבר תגיד את האמת עד הסוף, לא יודע שום דבר, אין שום אינטראקציה. אני חושב שזה בהתאמה. לא תמיד אתה רואה את האמת, כאילו, אתה מסתיר מצחך בלי... אולי... מה? אולי אם רצית להגיד בלי, מסתיר את האמת בלי. אולי אתה מסתיר את האמת בלי. אולי אתה יודע שאתה מסתיר. אולי אתה לא, אבל אמרת בלי. תגידי אולי בלי. מה שלא, תגידי אולי. טוב, מה הבנת? הבנתי שבקשר למה אתה יכולה להגיד את השאלה. למה שאת רוצה. הבנתי שכשאתה באמת לא יודע כלום, אתה רווה, נקי, נמצא. לא, זה... זה השני, פשוט שלי, פשוט שלי. אתה לא רווה, לא נקי, לא נמצא. זה המילים שלי, לא אמרת. אבל אני רק לחדד, אתה הכי קיים, אבל אתה אפילו לא יודע שאתה קיים. אתה קיים בלי לדעת, אפילו, כאילו, אתה 100% בקיום, בלי להוציא החוצה שאתה, כאילו, כדי לדעת שאתה קיים, אתה צריך לנתק חלק, שידע שהוא קיים. זה שיודע הוא לא שקיים. זה שיודע שהוא קיים, הוא לא קיים. הוא צריך לצאת, כאילו לקחת חלק, להגיד, אני עכשיו יודע שאני קיים. וזה השם שימצאו הפסיכולוגים, השלכה עצמית, לא יודע. אתה יודע שאתה קיים. אבל אם אתה רק קיים, אתה לא יודע שאתה קיים, כי אין מי שידע שהוא קיים. זה קוראים, זה נון דואליות, זאת אומרת, זה נורא לי, זה מתערבב לי, אני עם אלף ידיעות אנחנו מסדר לך, זה לא סותר שום דבר. זה לא סותר, זה מסדר. זה משלים אותם, זה מארגן אותם, מסדר לך. דיפרי במחשב. משהו, לוקחים את כל מה שהבנת עד היום, עכשיו מסדרים לך אותו. זה כמו לוקחים את כל חלקי הפאזל, עכשיו מרכיבים לך, הנה, זה ככה את מונה. אז כאילו בשביל לדעת, אתה צריך דואליות. צריך אני ונפרד מי. כדי לדעת משהו, כדי לדעת שזה שולחן, את צריכה לדעת עוד דברים שהם לא קשורים לשולחן. אם היית, נכון? אבל מה שידעת, אני פרדות לדעת, לדעת, לא? הרעיון הוא שאם אתה הולך אמת עד הסוף, אתה אמת עד הסוף, אם אתה באמת אמיתי עם עצמך, אתה לא יודע שום דבר, ואם אתה לא יודע... אז רק לדעת, אבל אם אתה יודע דברים, אז אני פרדות, לא? נכון. אז יש גם וגם שניהם. הבנו את זה?